א', ות, ו, ב', ב, ג', ג, ד', ד, ה', ו', ו, או, או, זין, ז, ח', ח, ט', ת, יוד, י, כ', כ, כ', ח, כ', כ, למד, ל, מם, מם, נון, נון, סמך, ס, עין, פי, פ, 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 צדיק, צ, צדיק, צ, קוף, ק, ריש, ר, שין, ש, סין, ס, תף, ת,